טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן מרדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, איתן מיכאל אנקרמן. שלומך צדיק, תודה שאתה עוזר לנו להפיץ תורה, אשריך צדיק, ועוד במוצא ט"ו בשבט, לא סתם. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת, פרשת בשלח תשפ"ד. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראשי של העיר צפת, כאן במוצאי ט"ו בשבט תשפ"ד. כן, בואו נתחיל עם זה שאנחנו רואים ערב טוב למורנו ורבנו. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? עם ישראל חי. זהו, זה הסיכום. זה הסיכום. תשמע, זה שבוע לא פשוט עבר עלינו. לא, לא, לא פשוט בכלל. אבל כשאתה רואה את הכוחות של עם ישראל, איך שהם חיים ועוצמתיים, ואתה רואה את הגבורה של החיילים, אתה רואה את האחדות, אתה רואה את המסירות, אתה פשוט לא מאמין. אני אספר לך שהשבוע אחרי האסון שקרה שם בעזה, שנהרגו כל כך הרבה חיילים, כן, אז זכיתי להיות קצת עם החיילים אחר כך, וראיתי גבורה ונחישות, ואולי את האמירה הכי משמעותית, בואי הם נכנסים נכנסים לאז החזרה. אתה מבין? ואחרי משבר כזה, הם אומרים, לא, אנחנו לא חוזרים לביתה עכשיו. אנחנו חוזרים להילחם. מדהים. המילה מדהים, נכון שהיא קטנה? תראה, זה... אני מנסה לחשוב, המילה נכונה אין. יותר, אבל זה כאילו אל-טבעי אהב. אין מילה. אין מילה, אין מילה שיכול לתאר את, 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 את הגודל הזה. אין מילה. פשוט אין דבר. וזה לא אירוע אחד, זה אירוע אולי אירוע קצה. אבל אתה רואה את המסירות הזאת, אתה שומע, אתה קורא את זה מתוך המכתבים של הבחורים שנהרגו, חיילים שנהרגו. אתה פשוט בהלם. איזה עוצמה, איזה מילים. איזה מילים. זה לא יומן, פשוט לא יומן. זהו, אנחנו... מה? רב, אנחנו נדבר על זה עוד קצת, אבל בוא קודם כל נבין מה השורש. כי להגיד שזה התורה, בוודאי, הכל תורה, אבל אנחנו רואים, הבוקר קיבלתי מפה של מאיפה כל הרוגי צהל בלחימה, וזה כל הארץ הרב. והשבוע הייתי עם סיירת גבעתי. אתה רואה לוחמים מכל הארץ, דתיים וחילוניים, כולם. כך שזה לא אנשים שיושבים ולומדים תורה ואחרי זה, לא, יש פה עוצמות שהן ציוניות, גם לאנשים שלא יודעים את ההבדל בין לא יודע מה, בין יום רגיל לראש חודש. בדיוק. וזהו, זה מדהים, מדהים. אתה שומע את המילים, אתה חושב שצריך להיות ספר מהמכתבים האלה של החיילים. ספר, ספר, זה ספר חובה ללמוד לפני כל דבר אחר. מילים כל כך משמעותיות, עוצמתיות, לא אומרים לך פה שאנחנו יודעים שאנחנו הולכים, הולכים להקדה, אבל גם שאנחנו רוצים. זה הדיבור שלנו. אתה קורא את המכתבים שחלק מהחיילים משאירים. אם יחטפו אותי, מזה... ויזל כתב את זה השבוע. נכון, קנה ויזל. זה יהודי מתוק. מה הוא כותב? אין את זה לפניי, אבל... כותב שהם יחטפו אותי, אני מבקש לא לשחרר אף אחד בשבילי. אני יודע שיש סיכוי שאני לא יחזור. ואיזה זכות, ותישארו שמחים, ותהיו גאים בזה שאלה. אתה אומר, מאיפה העוצמות האלה, הרב? מאיפה העוצמות האלה? אני
אקרא לך את החלק מהמכתב. כשחייל נופל בקרב זה עצוב, אבל אני מבקש מכם שתהיו שמחים. אל תהיו עצובים כשאתם נפרדים ממני. ישירו הרבה, תטעו בלבבות, תחזיקו אחד השני את הידיים ותחזקו את זה את זה. יש לנו כל כך הרבה על מה להתגאות ולשמוח. אנחנו דור של גאולה. אנחנו כותבים את הרגעים הכי משמעותיים בהיסטוריה של העם שלנו ושל העולם כולו. אז בבקשה מכם תהיו אופטימיים. תמשיכו לבחור בחיים כל הזמן, חיים של אהבה, תקווה, תואר ואופטימיות. תסתכלו על אנשים היקרים שלכם בלבן של העיניים ותזכירו להם שכל מה שעובר עליהם בחיים האלה שווה את זה, שיש להם הרבה בשביל מה לחיות. תחיו, אל תפסיקו לרגע את העוצמות של החיים. בצוק איתן כבר נפצעתי, הייתה לי את הבחירה להישאר מאחור, אבל אני לרגע לא מתחרט על כך שחזרת להיות לוחם. להפך, זאת ההחלטה הכי טובה שהחלטתי אי פעם. זה כותב חייל אליתן ויזל, והוא לא אחד, הוא כתב את זה, אבל הרבה הרבה הרבה. ויש עוד אחד, ניר בנימין, הוא אמר, אני רוצה שתדעי שהמלחמה הזאת היא השיא של החיים שלי. אני מגן על המדינה האהובה שלנו. אנחנו מנצחים והמלחמה הזאת היא או הם או אנחנו. זה צו השעה, זה מה שצריך לעשות. כולם ככה מדברים, זה המילים, זה התחושה, זה הגדולה, זה הגבורה. ואמרתי לך פעם, אני רוצה לחזור ולומר לך שכל יום, כל יום שעובר, אני מברך את ברכת אשר בחר בנו מכל העמים, הרבה יותר בכוונה, הרבה יותר בעוצמה, הרבה יותר באור, הרבה יותר מהלב. כי מה שמדהים הרב זה שאתה רואה ושומע את התגובות של כל מיני אומות שמתייפיפות כאילו הם דואגים לחיי אדם של אנשים תמימים כביכול, אנשים שרוצחים בברבריות את המדינות לידם כמו רוסיה, שמשמידים ערים באוקראינה בלי שום סיבה, בלי שום אוקראינה לא תקפה אותם, אוקראינה לא עשתה להם כלום, אוקראינה ודאי לא נכנסה ושחטה ילדים ונשים. והם מנסים לתת לנו מוסר, להגיד שאנחנו עושים שואה, אנשים מזויים, שאתה רואה שהחיילים שלנו נזרים על, על, על כל בן אדם שלא רוצה לפגוע בנו. והעולם קונה את זה. העולם קונה את זה. אתה רואה את הסרטוני פייק שהם מוציאים משם. זה פשוט לא, לא יומן. פשוט לא יומן. ואת העולם, מה שהכי מדהים אותי, זה עד כמה נועה תשבי עשתה סרטון שבו היא הלכה לאחת ההפגנות שצועקים מהנהר עד מנהר הירדן עד הים, והתחיל לשאול את המפגינים שם שאלה בסיסיות, אנשים ישו עומדים מחזיקים שלטים, לא היה להם מושג לא איפה זה מדינת ישראל, לא על איזה ים מדובר, לא על איזה נהר מדובר, לא על איפה זה, כלום, כלום. זאת אומרת, איך דור שלם אנשי גולם שלא מבינים על מה מדובר בכלל, אתה רואה חייל, החייל הכי פשוט, הוא ענק, ענק ליד כל אחד מהמפגינים האלה. אתה אומר, שמה, זה, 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 אין מה להשוות. שניהם בני 18, שניהם בני 19, ואחד הוא גדול דור, ואחד הוא נמלה. אבל זה, סלבי, אתה ברוך השם חי במדינת ישראל, וגם אני, אנחנו התרגלנו לדור של גאולה. אנחנו צריכים לזכור שכל מה שקורה בימינו זה
זה גאולה, ואנחנו רוצים את העלה, אבל זה גאולה. לפני דור אחד לא היה קושיות כאלה. הדיפולט היה אנטישמיות. מה זאת אומרת? הבסיס הוא שכל העולם שונא אותך, ועכשיו אתה צריך לדבר. וזה מתחילים. הבסיס הוא לא שכולם אוהבים אותך, או שהכל בסדר, שכולם מעריצים אותך. זה הבסיס. עשיו שונא את יעקב. בדיוק. עשיו וישמעאל, וגם כל אלה שבאמצע. עשיו שונא את יעקב, וזאת תהיה לך. ככה גדלנו, ככה צמחנו, וזה התחלנו. אחר כך מתחיל כל הדיבור האחר. אנחנו עכשיו בדור אחר. אנחנו בדור ששלושת רבעי מהעולם ביחסים דיפלומטיים עם ישראל. ישראל היא הקטר הטכנולוגי של העולם. מי שאוהב ומי שלא אוהב, זה המציאות. זה מאוד קשור למה שנקרא בשבת הפרשה. שמעו עמים נרגזו. אל אחד ושתי פלשת. למה מתרגזים? כי הם רואים את ההצלחה של עם ישראל. הם לא יכולים להתעלם ממנה. הם רואים את קירת ים סוף. הם רואים את כל האירוע הגדול הזה. הם לא יכולים להתעלם. הם רואים את האירוע הזה. לא טוב להם. אז הם מתרגזים. בטח שלא טוב להם. אבל יש שלב כתוב שבגאולה זה לא יהיה ככה. בגאולה זה יהיה תהליך אחר. כתוב, השם הלך, תגל הארץ, ישמחו עם רבים. ויש גם כתוב, השם הלך, הרגזו עמים. חלק שמחים, חלק מתרגזים. אני לא יודע לכמת את המספר, כמה שמחים, כמה מתרגזים. אני חושב שיש יותר שמחים משהו מתרגזים. יותר אנשים שמחים בהצלחת ישראל, ופחות אנשים מתרגזים ב... תראה, יש אנשים צירונים שהם חיים בשנת ישראל. אבל בסוף, גם כשהמן שלט, כתוב שהעיר שושן נבוכה. אמרו שהעיר שושן נבוכה. הרוב של הגויים היו נבוכים. לא טוב להם. לא טוב להם מה שעשה המן. וכשמרדכי מצליח, אז עיר שושן צהלה ושמחה. גם הגויים תעלו ושמחו. זו הייתה המציאות של המן, וגם היום. אז יש לך את הילדה הזאת, גרטה טונברג קוראים לה. איפה גרט? מה? שקרנית אחת. לא, אני צריך לדבר על זה. היא ילדה צעירה, ואצלה העולם שחור. והיא חשבה שאין דבר בעולם יותר חשוב מהסיפור של האקלים, נכון? כן. זה הדבר הכי חשוב, אין נושא יותר חשוב. אין ספק שהנושא האקלים לא חשוב, אבל לשים אותו כאילו רק הוא, ואין בלתו, זה ראייה ילדותית, נכון? לראות את העולם בשחור לבן. זאת ראייה ילדותית. אבל זה המציאות, והעולם קנה את הראייה הילדותית שלה. עכשיו, גם כן, אותה ראייה הילדותית, כן, יש פה רק שחור לבן. מה שקרה בשמחת תורה לא רלוונטי מבחינתה, לא ראוי אפילו לגינוי מבחינתה. יש פה רק שואה שאנחנו עושים לערבים. זאת ראייה, צריך לומר, שוב, ילדותית, ילדותית, ילדותית. ברוך השם, חיילנו, הם לא רואים את הזוועות האלה. לא רואים את השטויות ואת השקרים האלה, וברוך השם, אבל אני חייב להגיד את האמת, אני השבוע אחרי שביליתי כמה שעות טובות עם חיילים בגבול עזה, אתה יוצא משם הרב בהיי, פשוט בהיי. אמת, אמת. חזרתי הביתה. אני חושב שזה פעם ראשונה מאז שמחת תורה ש וואו, הרגשתי רוח מטורפת מעל הנורמה. אני
לא קשור דתיים וחילונים. לא, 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 כולם. כולם. אני לא אומר, יש שם הרבה דתיים, יש שם הרבה, אבל כולם. למה? כולם, כולם, כולם. למה זה? למה? בוא נשאל את מעוז, מעוז שוורץ. בבקשה. מעוז. שלום, שלום, מה שלומכם, מה שלום הרב? ברוך השם, תודה. מעוז, אנחנו מקבלים את הסרטונים שלך, שאתה מוציא, תזכיר לי את תפקידך בכוח. אני מגד במילואים, שאנחנו מדברים על העולם הצבאי, אבל בחיים אנחנו עוסקים בחינוך, משתדלים, כמה שאפשר. אני מצטער להגיד לך, ונראה לי שגם בצבא, לפי הסרטונים שלך, אתה עוסק מאוד בחינוך. צבא וחינוך במובן מסוים, בטח אצל המפקדים, זה משהו שהוא משתלב ביחד, אפשר להפריד בינינו. זה נראה לי חלק מהמקצוע. בקצת בלבושים שונים, אבל העיקרון הוא במובן מסוים דומה. כן. אני מבין שאנחנו תופסים אותך ביום של אפטר. והגדוד יצא לפני מספר שבועות מלחימה ממושכת בתוך רצועת עזה. הגדוד נלחם בצפון הרצועה. ויצאנו מה שנקרא מבחינתנו כדי להתכונן למשימה הבאה. מתי היא תהיה אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו כמו חיילים מוכנים למשימה ודרוכים. רק שיקראו לנו, אנחנו מתייצבים. אחוזי גיוש לדעתך יהיו ברגע שיקראו לכולם? מה השאלה? מה זאת אומרת? יש פה בכלל שאלה? אנחנו רוצים לשמוע את המספר. הרבה מעבר למצופה בעיניי, זה לא... אין פה שאלה, יש, צריך להבין, הרוח היא מאוד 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 גבוהה ומשמעותית, אנשים מבינים את גודל השעה, נכון, אנשים יצאו מעזה, חזרו מה שנקרא לחיים האזרחיים, אבל אני יכול להגיד לכם שאני מקבל, מאז שיצאנו, עשרות של טלפונים, לוחמים שאומרים, נו, מתי קוראים לנו כבר להיכנס? עכשיו, נכון, צריך להגיד את האמת, יש פה מורכבויות אל מול דברים כאלה ואחרים, אל מול אנשים עצמאיים שהתפרק להם העסק ומחזיקים בציפורניים, ואל מול צרכים כאלה ואחרים בחיי היומיום, אבל זה לא פוגם כהוא זה, שאם אנחנו נקרא לאנשים, אנשים יתייצבו, ובסוף בראש הכוח עומדים מפקדים. וכמו תמיד בצבא הגנה לישראל הולכים אחרי המפקדים, המפקדים משדרים רוח, המפקדים משדרים עוצמה ועוז, והולכים אחריהם. אין פה, שאלה, ראינו אותך בתחילת המלחמה בסרטון, אני חושב שהגיע ל כל המדינה. כן, אני לא בדקתי, אבל נגיד מדבר דיבורים של אמונה ממש עוצמתיים. האמת היא שגם האזרחים שישבו בעורף ולא ידעו לאיפה אנחנו הולכים שמעו את הדברים והתחזקו. התחושה שלנו הייתה שכל החיילים שהיו שם גם כן כולם היו איתך, זאת אומרת מי שהסתכל בעיניים שלהם ראה שהמילים שלך הם הם לא מילים שלך, הם מילים שאתה אמרת, אבל הם מילים של שמה שהיה צריך לומר כהן שעומד לפני בראש הצבאות לפני שיוצאים לעם. והאמת היא שאני שמעתי את המילים האלה פעמים רבות. אני הייתי בשבעה של סרן אראל שרביט, אז סיפר שם מישהו ש שהראל היה בג'יפ, באוטו, באמר, לא יודע באיזה רכב שהם נסו, וישב עם החיילים ודיבר איתם דיבורים של אתה שומע את המילים, אומר זה דיבורים שכהן משה כהן שעומד לפני החיילים, לפני הקרב, ואתה אומר מאיפה זה בא הדיבורים האלה? את הדיבורים האלה שמענו גם במילים במקומות אחרים. אתה שומע שזה למעשה זה הכל שמהדהד בחלל העולם. יש ביטוי בגמרא שאומר שאם אתה שומע שני אנשים מדברים בסגנון אחד, תוך
תוכן אחד בסגנון שונה, אז אתה מבין שזה לא מתחיל מהם, זה מתחיל מרוח העם, למעלה. וזה באמת, זה רוח העם. רוח העם. הרבה אנשים שואלים, אנשים בעולם שואלים, איך התהפכנו בשנייה? בערב שמחת תורה, דיבורים כאלה. כן. האמת, האמת שאני חייב, אני חייב להגיד לכם, אני בתקופה, התקופה הזאת, ממש מאז שיצאנו מהרצועה, מחטטת רגליי באמת מצפון לדרום ומעביר המון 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 שיחות, אגב גם להרבה מאוד חרדים שמבקשים ממני לשמוע את, את הרוח, באמת. פנו אליהם אפילו ראשי ישיבות של, של ממש מוסדות חרדיים פר אקסלנס, ופונים אליי ואומרים לי, תגיע, אנחנו רוצים שתדבר עם הצוות שלנו, צוות ההוראה, על הערכים של צה"ל. תגיד לנו, תדבר איתנו ברוח שאתם נלחמים שם. ממש ככה. והתחושה היא שבאמת העם נמצא, נמצא במקום, במקום אחר. במקום שהוא, במקום שהוא מאוד משמעותי, ולצערנו הרב, כדי, כדי להגיע למקום הזה, היינו צריכים לדלת למטה, אבל זו, זה, זה דרכו של הדגל, שכדי לעלות אותו למעלה, אנחנו צריכים למשוך את החבל למטה. יפה. אבל אני באמת מסכים שיש פה זה משהו שהוא גדול. אני הרגשתי שזה גם, אני הרגשתי שזה גם, משהו שבאמת רוח שמפעמת בתוכנו ויוצאת גם החוצה במילים. סוג של, רוחי אשר עליך, הדברה ששמתי בפיך במובן מסוים. יש פה, יש פה משהו שהוא משמעותי, יש משהו גדול. אפשר להתעלם ממנו, אני מסכים מאוד עם מה שהרב אמר. לפני כמה וכמה שנים טובות, נכנסתי עם רעייתי לרב מרדכי אליהו, בשעה מאוחרת. לפני תפקיד צבאי קצת מורכב ומסוכן, וכששאלתי את הרב, הרב מה, מה הרב אומר, ללכת על זה או לא ללכת על זה, אז הרב פתח תנ"ך, בלי להסתכל, שם את האצבע, וזה יצא לו על הפסוק רק חזק ואמץ. בפרק א' ביהושע. אז אני מרגיש שזה גם מלווה אותי, צריך להגיד את האמת, אם כבר מדברים פה עם הרב שמואל. בוא. כן, ככה, ממש ככה. בוא. כן. במובן מסוים, אבל, אבל באמת, באמת יש פה, בהרבה, הרבה, הרבה פעמים, אם יורשה לי להגיד, שואלים אותי בכל מיני שיחות, דבר, דבר על ניסים. במיוחד הציבור החרדי אגב, ואני אומר להם, אני אגיד לכם משהו, יש הרבה מאוד ניסים, הטיל שלא פגע, כדורים ששרקו ליד האוזניים, המטענים שעברנו לידם ולא התפוצצו, באמת יש אין ספור ניסים, אבל בעיניי הנס הגדול ביותר הוא מה שהרב שמואל דיבר עליו, הוא הנס של העם שלנו. הנס של העם שלנו, שהעם שלנו מתגייס, תוך כמה שעות כל הגדוד התייצב, 400 לוחמים מוכנים לקרב, עוד 80 היו בחול, כולם הגיעו. יש לי לוחם שלא היה לו מקום בטיסה בדרום אמריקה, אז הוא שם $800 וישב בתא שירותים כדי להגיע לארץ. $800. זה רוח שהיא אחרת, היא בעיניי מעבר למילים. היא הרבה מעבר למילים בעיניי. אני רוצה לספר לך סיפור מעניין. את הדברים האלה של הנס הגדול באמת, שזה ההתגייסות וה... הסיפורים האלה שהם רבים מספור של הבחור הזה שסיפרת עכשיו. אז אמרתי את הדברים האלה לרב סטריצקי שעובד איתי ברבנות בפשט, הוא חסיד חב"ד, ואמרתי לו, תשמע, יש הרבה ניסים, בעיניי הנס הגדול זה הרוח. ולמחרת הוא חוזר אליי, כולו נרעש ונרגש, הוא אומר לי, אני רוצה לראות לך משהו. מוציא שיחה של הרבי, רבי מחב"ד, שדיבר לפני שנים, והוא דיבר, אומר, על הניסים שהיו במלחמות, אומר, אבל הנס הגדול זה הגבורה, זה המסירות, זה האחדות. אהו. כן. וואו, באיזה שנה הוא כתב את זה? מה? באיזה שנה הוא כתב את זה? לא יודע. אבל זה צריך להיות מזמן, אבל אתה ממש מרגיש שזה דברים, זה נצח, זה לא שאלה של מתי.
הוא כתב דברים אמיתיים, נצחיים. זה הנס הגדול. זה הנס. זה הנס. הרוח זה הנס. אתה... אני מרשה לי, אני רוצה רק להגיד גם בכובע של מגד במילואים, שבעיניי חייבים להבין, ואני חושב שהמנהיגים צריכים להבין את זה, שרוח הלחימה של הלוחמים בסדיר, במילואים, לא משנה איזה גילאים, היא בלב הערכת המצב. כלומר, שעושים הערכת המצב, מושג שידוע בצבא, אז אני אומר, רוח הלחימה זה בלב הערכת המצב. זה לכאן ולכאן. גם כשלפעמים הרוח היא ככה, יש קצת שחיקה מטבע הדברים וכולי, ואז מרעננים, ואז חוזרים בחזרה, יותר בעלי כוח ויותר בעלי תעצומות נפש. אני אומר, זה בלב הערכת המצב, ובעיניי כשמחלחלים את הצעדים קדימה, ואולי גם מכאן לפנות למי שמקבל את ההחלטות, ולהבין שאני חושב שיש פה הרבה, יש פה דברים שהם הרבה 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 מעבר למה שרואים, יודע מה, בכל מיני שיקולים כאלה ואחרים שאני מאמין שכולם חשובים. רוח העם ורוח הלוחמים היא איתנה מתמיד בעיניי, וזה בלב הערכת המצב, ואסור להתעלם מזה, וצריך לנצל את זה, לא רק לא להתעלם מזה, לנצל את זה לממש, כמו שאמרתי בשיחה, לרוחת גודל שעה. יש פה באמת באמת רוחת גודל שעה היסטורית, אסור לנו לפספס אותה בשום פנים ואופן. אני שמעתי את ראש הממשלה, האמת היא, הרגשתי את זה גם קודם, אבל לא ידעתי לבטא את זה במילים, אבל אחרי ככה שזה היה ככה בער בתוכי, שמעתי את ראש הממשלה אומר, אמרתי לנשיא ארצות הברית, אי אפשר לעצור את הלוחמים. זה בדיוק זה. עם כל הכבוד לנשיא ארצות הברית, אנחנו מאוד מכבדים אותו, נשיא הדמוקרטיה הגדולה בעולם, מנהיג העולם החופשי, עוד אלף כתרים שנקשור לו, אבל עם כל העוצמה של המעצמה הגדולה בעולם, יש משהו יותר עוצמתי מזה, וזה רוח הלוחמים. ואומר לו ראש הממשלה, אדוני נשיא, אני מבין אותך, אתה הגיוני, ואתה, יש לך הרבה הסברים וטענות, ושלחת לנו הרבה חימושים והרבה מטוסים ונוסעות מטוסים, אין ספק שאתה באמת ראוי לכל ההוקרה, אבל יש משהו יותר חזק ממך. הרוח של החיילים. וצריך פה גם, צריך פה גם להשלים הרב, שזה הרוח של החיילים, אבל זה גם הרוח של הנשים ששולחות אותנו מאחורה. וצריך גם להגיד, וצריך גם לברך אותם ולהוקיר להם ממש ממש. אני דיברתי עם נשים בגדוד שלנו, אשתי במהלך המלחמה פתחה קבוצת וואטסאפ עם 350 מנשות הגדוד והורים, וצריך להגיד להם, אני חושב כאן את לאשת חיל הזאת, לאשת חיל אבל ברבים, נשות חיל, כן, נשות חיל, לא חיפשתי את המילה, שבאמת מחזיקות בעוז ותעצומות שהן לא פשוטות בכלל ובמתח גדול מאוד, לתת להם גם את הקרדיט הגדול הזה, כי בעיניי הדבר הזה משמעותי מאוד, הילדים, אנשים, הכי משמעותי. כן, כן, זה מאוד משמעותי. כשאני יצאתי מהבית בשמחת תורה, אתה מרגיש את השש זוגות עיניים נעוצות בך בגב, ואשתי לפתה אותי לדלת עם הילדים ושמה עליי את התיק ואמרה לי, מהבית יוצאים רק בשמחה. אני לא יודע, אני לא הייתי בצד של האישה ששולחת גבר למלחמה, היא לא יודעת אם הוא יחזור. אני אומר, יש פה תעצומות נפש שצריך לדבר עליהן, ולשים אותן גם במוקד בעיניי. אני אגיד לך, רב מאוד זה יקר, תקשיב, אני ממש הרגשתי שזה נושא המלחמה. הרי הנושא שהקפיץ את העולם על הרגליים, והבוז והזלזול של הערורים האלה בנשים, ההתעללות שלהם בבנות ישראל, זה הדבר שזעזע את כל העולם הנורמלי, השפוי, נכון? לא מספיק. ולכן, במלחמה הזאת, האור שינצח את החושך, זה בדיוק האור שאומר, מגיע לנשים את הכבוד האמיתי שלהם. העולם, כולנו מבינים את זה, מה שאתה אומר עכשיו על הכבוד של נשות המילואים, כולנו מרגישים את זה.
למה מרגישים את העוצמה שלהם, את הגבורה שלהם, שהם הכוח שעומד מאחרי הכל. ואנחנו מרגישים את זה מכיוון שהם פגעו בזה. הם פגעו בזה ואנחנו מרגישים את זה, כמו שאמרת, עם החבל והדגל. אבל אתה יודע, מעוז, אנחנו רוצים לשמוע קצת, אני אומר שרוב המאזינים סקרנים מאוד לשמוע את החוויות שהיה לך דווקא מהציבור החרדי, כי זה בינינו עוד בשורה של גאולה. טיפה תרחיב לנו על הסיפור הזה. כן, האמת ששבוע, שבוע אחרי שיצאתי מהרצועה, התקשר אליי אחד, לא יודע איך להגדיר אותו, אחד מכנראה מהאנשים שעוסקים בתחום הזה בעולם החרדי, והתקשר אליי ואמר לי שהוא רוצה שאני אבוא לדבר בבית המדרש הגדול בגור בירושלים. אמרתי לו, תקשיב, אתה התבלבלת לחלוטין, יש פה טעות, זה לא אני. והוא התעקש, הוא אמר לי שהוא יודע בדיוק במה מדובר, מסתדר שגם הם רואים סרטונים. וזהו, והגעתי לשם, אני נדהמתי, דיברתי מול 500 אברכים. אנשים כל הזמן שואלים אותי מה היה שם ואיך היה, ואני אמרתי להם, א', סיפרתי, דיברתי מהלב ולא הסתרתי דברים, ודיברתי על כל מה שאנחנו התחנכנו עליו וגדלנו עליו. ואנשים מקשיבים ומאזינים, ויש שם גם כאלה שמחו דימה. לחלוטין לחלוטין מזדהים עם הרגש שאתה מספר על לוחמים שנפלו ונפצעו וכדומה, אבל לא רק זה, גם על הרוח הגדולה ועל הערכים שאנחנו מביאים איתנו שם בשדות הקרב. ואנשים נעמדו ומחו כפיים. רק כשאני יצאתי משם, מאז ועד היום, אני כבר הייתי באיזה 6-7 מוסדות של חרדים, בין צוותי הוראה או תלמידים או אברכים, בכל מיני מקומות בארץ. וכבר לדעתי שבוע הבא יש, ועוד שבועיים יש עוד פעם, וזה לא מפסיק. אני חושב שהצמה הוא, הצמה, יש צמה. עכשיו, בעיניי אנשים רואים את הגודל ולא יכולים להתעלם ממנו. אי אפשר, מהאמת אי אפשר להתעלם. אי אפשר להתעלם מהאמת, זה לא יעזור. כשהרוח של העם היא גדולה ושל הלוחמים, זה כמו מדורה גדולה מאוד. אתה לא יכול להגיד, אני עומד בצד ולא מתחמם. זה לא עובד ככה. אם אתה מרגיש חלק מהעם שלנו, אם אתה עומד ליד המדורה, אז אתה מתחמם. ואתה רוצה להבין מה זה האור הזה, ומה זה החום הזה, מאיפה הוא מגיע. אז באים למפקדים של צה"ל, ואתה עומד בפניהם, ואתה מדבר איתם על הלחימה, ומספר להם סיפורים, ומדבר איתם על ערכים מתוך הלחימה. דבר איתם על מסירות הנפש. ואנשים נעתקת להם הנשימה, כי זה האמת. מה לעשות? אמת מארץ תצמח, לא יעזור שום דבר. אמת זו אמת. אי אפשר על האמת. וזהו, האמת שאני לא מפסיק לקבל טלפונים. כמעט מדי 3-4 ימים, תבוא לפה, תבוא לשם. נכון? תומר מחרדים. מה זה? תומר דווקא מחרדים. אני מקבל מכל הארץ, לצערי מהציבור הכללי, מה שנקרא, הציבור החילוני, אני פחות מקבל טלפונים, אבל מהציבור החרדי ומהציבור הציוני דתי מקבל לא מעט, אפילו הרבה, וכן, יש פה משהו שאנשים צמאים לשמוע, צמאים לספוג, צמאים לדעת, וספציפית הציבור החרדי, באמת יש פה תופעה שאני... שוב פעם אני חושב שאנשים מבינים שיש פה משהו גדול ורוצים להתחבר אליו. לא רוצים להתחבר אליו תקשורתית, זה לא הנקודה. הנקודה להתחבר למסרים, להתחבר לרוח, כן, להתחבר לשורש. ואנשים מבינים שעומד מולם מפקד שהוביל 400 לוחמים לקרב. והם מבינים שאי אפשר לברוח מזה, יש מה לשמוע, יש מה ללמוד, יש מה לספוג. אתה מסיים שיחה ל-60 מצוותי הוראה, באמת מקומות המובילים בציבור החרדי, והם עומדים ומחבקים אותך, וכאילו וואלה, באמת באמת לא דמיינתי שזה יהיה ככה, והנה זה קורה. הנה זה קורה. פשוט מדהים. פשוט מדהים. אם הייתי צריך לבקש ממך לספר לנו על תגובה אחת דווקא מהציבור החרדי, בין אם זה מיגור או בין אם... לספר על מה? תגובה שקיבלת, לאחר שסיימת שיחה. כן.
איזה תגובה שעומדת לך על הלב, על בראש, אתה חושב ששווה לשתף? ניגש אליי, התקשר אליי מישהו למחרת השיחה, ואמר לי, תקשיב, אתמול הייתי בשיחה שלך, וכמובן מהציבור החרדי, והוא אומר לי, אני חייב להגיד לך משהו, אני... הוא אמר לי, עזוב אותך שנייה, מתגייסים, לא מתגייסים, רגע בוא נשים איזה שנייה בצד. אמר לי, ואני חייב להגיד לך משהו אחד, אני אחרי השיחה שלך לא ישנתי כל הלילה, ושאלתי את עצמי שאלות שהן קשות, ואני דבר אחד רוצה להגיד לך, מה שאמרת זה בדיוק מה שרצינו לשמוע, זה פשוט מתחשק לי לבוא אליך ולהביא לך חיבוק ענק ולהגיד לך, אין, אנחנו פשוט אוהבים אתכם, ואנחנו פשוט מתרגשים מאוד. והוא אמר לי משפט מאוד חזק, הוא אמר לי, אמרת בדיוק במדויק את הדברים שרציתי לשמוע, ואם הייתי יכול לקחת את עצמי, לפרוס כנפיים ולעוף אליכם, הייתי עושה את זה עכשיו, אבל המצב מורכב, המציאות מורכבת בציבור, והלוואי, אבל זה... נורא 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 נגע בי במקום הזה, שהוא שאתה מבין שהדברים נגעו בו מאוד, נגעו בו מאוד, והוא מבין שהוא שמע דברים שהם משמעותיים מאוד, והוא מרגיש שהוא רוצה להיות חלק. עכשיו אני לא במקום של כן גיוס לא גיוס, זה לא מעניין אותי כרגע בכלל, תהליכים בוחנים במשך עשרות שנים, לא בוחנים ביום אחד, וזה גם לא המטרה שלי, אני לא מגיע לשם בשביל זה. אני אגיד לך למה אני מגיע לשם, צריך להבין, המלחמה היא כנגד עם ישראל, בסדר? והם גם מבינים את זה. היא כנגד ארץ ישראל. ואם הספינה טובעת חס ושלום, והיא לא תטבע בוודאי, אבל אם היא תטבע חס ושלום, זה לא יקרה. כולנו טובים ביחד. אין פה כן טובים ולא טובים. אני אומר את זה כמשל בכוונה קיצוני. אנחנו מספיק חזקים כדי שזה לא יקרה. אבל זאת המלחמה. גם המלחמה בעזה היא כזאת. בכל מקום בג'באליה שנכנסנו אליו, אתה רואה רחוב חיפה, רחוב יפו, רחוב אקו, רחוב טבריה. זה הרחובות שלהם, בכל בית ספר תורם מפה של ארץ ישראל, בכל בית ספר, ברחובות, בכל בית תמונה של הר הבית. המלחמה היא על ארץ ישראל, זה או אנחנו או הם, ואני חושב שכולם מבינים את זה, ואני חושב שגם חובתי לספר את זה, כדי שאנשים יבינו שזאת המלחמה. המלחמה היא לא כאילו ראש אמן לא קם בלילה לטלפון, זה לא הסיפור, זה לא הסיפור המרכזי, ונקרא לזה ככה. המלחמה היא או אנחנו או הם, היא על ארץ ישראל, ולכן כולם צריכים להבין את זה ולדעת שהם חלק במערכה הגדולה בניצחון אל מול האויב, ולא משנה מי אתה ומאיפה אתה מגיע. אני חושב שיש פה, אני מהמקום שלי קצת יותר רחוק, רואה שיש פה יותר, זאת אומרת, זה מלחמה על עם ישראל, על הקיום של עם ישראל, על הקיום, על הנוכחות שלנו בארץ ישראל, אבל היא באמת מלחמה על ה... על על האור והחושך בעולם. כי החלום שלהם המוצהר, הברור, שהם חותרים אליו, יש מקומות שהם גם מתקדמים אליו, ולשלוט על, להשליט על העולם את כל הערכים שלהם, את הערכים שראינו בשמחת תורה, להשליט על כל ה, על כל, על כל כדור הארץ, זה החלום. ומי שעומד בקו החזית זה חיילי צה"ל ונשותיהם, בקו החזית מול האפלה המוסרית הזאת, ואנחנו, אתם חיילים שלך, כל החיילים של צה"ל, כל הנשים, כל העם, עומדים כחזית בצורה מול החושך שבא לחסות ארץ, מול הערפל שבא לחסות לאורים, וזה ממש הפסוק של ישעיהו, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה, וראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך. זה הסיפור, זה הסיפור שאנחנו חיים בתוכו. זה מלחמה על האופי של העולם, האם העולם יקנע לחושך כמו שהיה בימי נבוכדנצר? היו תקופות כאלה, כמו שהעולם היה לא בימי האבות, אפלה מוסרית, פרעור, ארימלך, סדום, שכם. האם העולם יקנה להפילה מוסרית כמו שהיה בתקופת היטלר, שגם העמים הנורמליים
אימצו את הערכים שלו. האם העולם התכנה לרוע? היו תקופות שהעולם נכנע לרוע. ברוך השם, אבותינו ואבות אבותינו הרימו את הלפיד של האור וגירשו את החושך, אם זה מלכות יוון, אם זה מלכות פרס, אם זה פרעה, אם זה כל עריץ בתקופתו. ועכשיו זה אותו, אנחנו חוזרים לאותו סיפור היסטורי. האם החושך יחסה את הארץ או שהאור? ותמיד יש מסירות, כמו שהיה בימי מתתיהו, של מי להשם אליי. זה מלחמה להשם, זה לא רק לפני ישראל למלחמה, זה גם לפני השם למלחמה. כן, תוספת קטנה על הדברים. כן, מה עוד? הזכרת קודם את נשות החיילים, כמובן גם אמהות החיילים, אבות, אחים. שוחחתי עם גיסתי, שגם בעלה גויס ברצף, בטנק, בעזה. והיא אמרה, שמע, בהתחלה ברוך השם היו מלא מלא חיבוקים של הקהילות של כולם מסביב. ושאלתי אותה מה אפשר לבוא ולעשות. אמרתי לה שאני מביא משלחת מארצות הברית ואנחנו רוצים לבוא ולשמח אותם, וביקשתי ממנה כל מיני רעיונות. אז וואו, כבר איזה חודש ומשהו לא הגיעו אלינו לעשות משהו. איזה מרענן שלא שכחו אותנו. ואני שואל אותך כבן אדם ששמע מחיילים את מה שעובר בבית, מה לדעתך המאזינים שלנו יכולים לעשות כדי לחזק וכדי לתמוך בנשות החיילים? אני חושב בעיקר להתעניין, נראה לי שזה הדבר החשוב. להתעניין, לשים כתף, אפילו לשאול מה אני יכול לעזור, איפה אני יכול לסייע. שמע, פעם אחת שהיינו באחד הימים שהיינו בג'באליה, אז נכנסתי לאחד המבנים והעברתי שיחה לאחת הפלוגות, ואחד הלוחמים הרים את היד ואמר שאני אדע, חשוב לו שאני אדע שיש לו בת עם 100% נכות בבית, והוא אומר לי, ואני עדיין כאן ואני לא מוותר על זה, ואשתי אומרת לי גם תישאר תילחם. ושאלתי אותו אחרי זה בשיחה אחד על אחד, מי תומך, מי זה? הוא אמר לי, באים לעזור, באים אנשים מתעניינים ורוצים וחשוב להם. אני אומר, זה מאוד מאוד חשוב, וגם הנתינת כתף הזאת וגם לשאול מה הצריכה ומה אני יכולה לעזור, לפעמים זה גם דלת ליד שאנחנו לא יודעים בכלל, אבל זה אפילו סבתא מודאגת כי הנכד שלה אבי חרדה מאוד, כי הנכד שלה בתוכה זה נלחם, או הורים שמעבר לרחובות. הרב שמואל דיבר מקודם על האחדות ועל האהבה בתקופה הזאת ועל היחד, אז צריך לחצות את הרחובות, לחצות את הערים, לחצות את הקומות בבניין וללכת להתעניין, לדפוק בדלת, לשאול מה אפשר לעזור, מה אני יכול לתת. ונראה לי שזה גם צו השעה במובן מסוים, האחדות הזאת שתשבור את המחיצות. אני יכול להגיד לכם שהרבה מאוד מהשכנים שלנו הם חרדים, גם חרדים וגם לא חרדים, וכשאני הגעתי הביתה פעם ראשונה משמחת תורה, זה היה בנר נראה לי שישי של חנוכה, אז ניגשו אליי כל השכנים, ופשוט מאוד, פשוט בדמעות, הם פשוט בכו. ואז אשתי סיפרה לי שפשוט מאוד הם תמכו בלי להפסיק, ולא משנה מי הם, חרדים ולא חרדים, ופשוט תמכו ללא הפסקה. זה נורא נורא חימם את הלב. אני צריך לחזק את זה, לחזק את זה, להעמיק את ה... לשבור את המחיצות, בקיצור, זה הזמן, זה צו השעה. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. הרב שמואל. כן. אנחנו נחשפים פה למגד אחד. מגד אחד מיני רבים שנכנסו לעזה. ממש, ממש מרזים. כאילו, אני לא רוצה להעמיד בכוחות שאתה נותן לנו מעוז,
אבל מור שוורץ, אבל יש ברוך השם עוד הרבה מגדים ועוד הרבה ממפאים והרבה ממ"מים והרבה חיילים שנכנסים עם הכוחות האלה, וזה עם ישראל המקסים, זה עם ישראל במיטבו, זה עם ישראל שחדור מטרה, שלא מוכן לקבל את זה שמחללים את בנותינו ומחללים את זקנינו ואת ילדינו, ושטובחים בנו ושרוצים להשמיד אותנו, ושברור להם שזה או אנחנו או הם, ואין דרך אחרת. ואני משאל עצמי שהכוחות האלה מגיעים כי אתה יודע, וכי כל המגדים יודעים וכל המפקדים יודעים וכל החיילים יודעים שעם ישראל פשוט אוהב אתכם, פשוט אוהב אתכם, מחזק אתכם, תומך בכם, גאה בכם, ורוצה, אין, אתה יודע, הסתובבנו ביום שלישי השבוע שהודיעו ש-21 חיילים נהרגו. זה היה יותר גרוע מתשעה באב במדינת ישראל. זה, אתה יודע, אתה מסתובב ברחוב וכל אחד עם פרצוף תשעה באב. ולא רק כי כולם הכירו את כל ה-21, אלא כי אנחנו, מבחינתנו, יהודי זה אח שלנו, יהודי זה בן שלנו. ושאתה חושב על עוד משפחה ועוד משפחה, ואתה נקרע לב. אבל אתה מבין שדווקא הרגש הזה, דווקא האכפתיות הזאת, דווקא החיבור הזה, דווקא האחדות הזאת, היא מה שנותנת לחיילים שלנו את הכוח. היא מה שנותנת לנו חזרת הכוח, מתוך החיילים. הרב שמואל, זה... אני אוסיף משהו. לפני 17 שנה, אני חושב, הרב אבי, הייתה מלחמת העולם השנייה. כן. אנחנו היינו כמו עוטף עזה, היינו עוטף לבנון. בצפת. בצפת. וספגנו 460 טילים. נשמע מצחיק היום, אבל אז זה היה דרמטי. ו... אני זוכר את עצמי עומד כרב העיר מול עיר שרובה התרוקנה, עומד וצריך לחזק את כל האנשים ולחזק, ואני צריך שאני מרגיש שאני בעצמי צריך חוזק, צריך מישהו שיחזק אותי. ואז הרב אבי הביא לי קבוצה של רבנים מארצות הברית, ואני זוכר הרבה, אבל משפט אחד היה בעיניי הכי דרמטי. אפשריו פוגש אותי שם בכיכר העיר הריקה, הוא אומר לי, כבוד הרב, באתי רק לומר לך שאנחנו איתכם. זהו. ופתאום הרגשתי, נפלה לי פתאום קיבל הערה, תובנה, אני לא לבד פה בעיר מול כל האתגרים, גם האחים שלי שמעבר לים הם איתי. וזה נתן לי כל כך הרבה כוח, שעד היום אני עוד זוכר את הרגע הזה. ובמלחמה הזאת אני ראיתי את זה הרבה פעמים, גם אתמול היו בצפת רבנים, עם באו מהקהילה שלהם, לעשות, לבוא לייצר תפילין לחיילים. זה השותפות שלהם, והשותפות האמיתית היא... זה אבות ובנים הרב. כן, כן. זו קבוצה שלנו של ה-OU מלוס אנג'לס, שלחנו אותם לצפת כי הם רצו להכין תפילין לחיילים. אני לא יודעת שאתה ידך בעסק הזה, רב, לא סיפרת לי. אני יכול לספר לרב את הכל, הרב. קיצור, השותפות הזאת היא עם הרבנים, עם הקהילות, זה לא הרבנים, זה הקהילות, עם הקהילות שנמצאות מעבר לים בכל מיני מקומות בעולם, שהם שולחים שכפצים וכסף וגם האוכל, זה מחמם את הלב. אני לא יודע אם יש מישהו במדינה שלא התחזק מלשמוע שהרבי מסתמר שלח את החסידים שלו, שהם ייתנו, יישאו לחיילים, שייתנו להם כוח. מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? איפה, איך נשברה המחיצה הנוראה הזאת? המחיצות שגם כיפור. ממש ככה, ברוך השם. עם כל האתגרים, אנחנו ברוך השם רואים את עם ישראל מתקדם, את עם ישראל מתעלה, את עם ישראל מתאחד.
עם ישראל איתן, לא סתם כנראה קוראים לך מעוז, אתה מגיע עם עוצמות, עם עוז. מברכים אותך בכל הלב, את כל החיילים שלך, את כל חיילי צה"ל, את כל המשפחות שלהם. מברכים אותך, אם אמרת שאבא בירך אותך בהתחלה, אז אנחנו... רק חזק ואמץ. רק נזכה להיות שותף איתו. אני אספר לך סיפור על הרך חזק ואמץ הזה. סיפר לי פעם מישהו, שהם היו בגרעין יריחו. והם היו ככה, עצרו אותם, והם היו קצת מאוד שפופים. אז בדיוק, הרכב של הרב אליהו מגיע, אנחנו נמצאים בשום מקום, נפולי רוח, והרכב של הרב מגיע, ועוד איך הגיע אלינו בכלל, והוא אומר לנו, אתם יודעים, כתוב חזק ואמץ בספר יהושע שלוש פעמים. פעם אחת רק חזק ואמץ, פעם לא ציוותיך חזק ואמץ, לא, פעם אמרו לו חזק ואמץ, פעם שנייה לא ציוותיך חזק ואמץ, אחר כך אמרו לו רק חזק ואמץ. אז הוא אומר, זה מה הוא הוסיף כל פעם? אומר לו, לפעמים אתה אומר חזק ואמץ, יש יום שאני חזק ואמיץ, יש יום שאני שפוף, אבל לא, רק חזק ואמץ, רק חזק ואמץ. אין לך אופציה להיות יום אחד שפוף, יום אחד חזק ואמץ, אלא להיות תמיד במקום הזה. נחדד את זה יפה, את הברכה. כן. אז שמעתי מאבא שלי דרך כלי שני, אז אני מעביר לך את הפירוש שלו, ואנחנו ממש מרגישים את הדברים שהשם אמר ליהושע, הם... נבואה שהוא צריכה לדורות, במיוחד לדור שלנו. אמן. כן, אמן, אמן. מעוז, אני משאל לעצמי שיש לא מעט מאזינים שרוצים להזמין אותך לשיחה. אוקיי. לתת מספר טלפון פה, מה אתה ממליץ? אפשר, מי שרוצה. כן? כן, למה לא? נגיד מספר טלפון 052-946-4386, מי שרוצה לקבל מעוצמות, להזמין לבתי ספר וכדומה. אתה לא ביקשת, אני לא תכננתי, אבל אני אומר לעצמי, תקשיב, אני שומע את העוצמות שאתה נותן למאזינים פה, וברור לי שיהיו מנהלים וראשי ישיבות וכדומה שישמחו מאוד, אולפנות, שישמחו שתבוא להעביר שיחה. אז מעוז, שכוח גדול, אנחנו רואים שזה רץ במשפחה, כאדם שזכה לעבוד עם אחיך מאיר, שגם עושה חייל ברוך השם, אשרי הוריך שגידלו כאלה ילדים. ברוך השם, ברוך השם, אין ספק, זה גם מגיע המון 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 מהבית, ללא ספק, ללא ספק. נתתי להם את הקרדיט. כן, לחלוטין, מגיע, מגיע, מגיע. ברוך השם. תודה רבה, תודה רבה, תודה רב. תודה לך מעוז, תודה למורה. תודה רבה. תודה רבה. תודה למורה נבואה בנו, רב שמואל אליהו רב הרש לירצפת, שגם ביום הזה הולך ומחזק חיילים, חיילים שעברו שבוע לא קל. ואיך הרב אומר, הולך חזק, יוצא מחוזק. נכון הרב? באמת, מה אנחנו? זה אנחנו, היום אנחנו מרגישים יחידה. אמן ואמן. אנחנו מסיימים כאן את אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בשלח תשפ"ד, שבת שירה, שנזכה לשיר בבית המקדש בעזרת השם הקרוב ממש. תודה ענקית למיכאל אנקרמן שעוזר לנו לפיץ תורה פה ברדיו גלי ישראל. תודה לרדיו גלי ישראל. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את התוכנית של אקטואליה יהודית, אבל לא לפני שאנחנו נזכיר לכם שכל יום שישי כאן ברדיו גלי ישראל אנחנו נמצאים עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו בתוכנית חיים כהלכה, בין 12 ל-1, שאלות ותשובות ומאזינים. לילה טוב, בשורות טובות, גאולה שלמה, מוצא ט"ו בשבט שמח.